מוקטר הזקן, שחלק לא מבוטל מהבחירים שתומכים בקטר, חלק ערים מהם, יש להם שם אינטרסים כלכליים. בקטר? בקטר, חלק לא מבוטל. אמר את זה דניאל כהן, היועץ המשפטי לשעבר של מפלגת העבודה בכמה תוכניות. חלק לא מבוטל מהבחירים שתומכים בקטר, ואני מזכיר, קטר זה חמאס, יש להם שם אינטרסים כלכליים. אתה אומר פה האשמה חמורה. נו, אני אומר, נכון. ועומד על מה שאני אומר. או יושב. שאנשים יש להם אינטרסים... אנשים שתומכים בקטר וקודשים את זה שאנחנו יורדים על קטר, או מה שראש הממשלה, מר נתניהו, אמר על קטר, יש להם אינטרסים כלכליים בקטר. ואנחנו מדברים על בדימוסים כאלה. בדימוסים, היום... יש כאן תוכנית לפרק את ממשלת ישראל בצורה חדה וברורה, ומממש אותה. אנחנו גם קראנו ושמענו על מה שכתב פרידמן, אחד הדוברים שלו. הבאנו פה במהלך השבוע את הדברים של פרידמן, איך הוא אומר שמאחורי הקלעים הוא פעל. והוא מממש את התוכנית הזו, והוא היום מתואם עם הקטרים. ואני אמרתי פה פעם אחת באולפן הזה, יש כאן הרבה כסף שמוזרם גם למדינת, לתוככי מדינת ישראל, לבחירים לשעבר במערכת הביטחון, שלא מודיע, לא שמים על השולחן ואומרים, אני נציג, אני עובד בברוקינגס, אני עובד במכון כזה או אחר, אני יש לי חברה והשקיעו כסף מאיי קיימן ואיי הבתולה אצלי. אומר, אבל יש השפעות מסתירים, זרות. אבל יש השקעות, והם משרתים את אדונם, את האמריקאים, כדי לעצב את דעת הקהל בישראל. כן.